מחפש משהו שכל אחד מאיתנו מחפש, וזה נקרא מזל. איפה הוא נמצא, איכן הוא מתחבא, כי לפעמים אתה לא מבין לאן הוא נעלם. אז בואי למה אני מתכוון. היה פעם שלושה חברים שהלכו למסעדה. ישבו, אכלו והחליטו להשתתף בשווה בתשלום. המלצר מגיע עם החשבון, יצא להם 30 שקלים. כל אחד שילם 10 שקלים. המלצר לוקח את הכסף לבעל המסעדה, בעל המסעדה בודק, רואה, אופה, הייתה פה טעות. הם היו צריכים לשלם 25 שקלים במקום 30. נותן למלצר 5 שקלים, תן להם שיתחלקו ביניהם. המלצר מגיע, מתבלבל קצת, איך אני אחלק 5 ל-3 אנשים? אז הוא נתן לכל אחד שקל ו2 פילח לעצמו. בסדר, אז בואו נצא קצת עליך ככה. אז כל אחד קיבל שקל חזרה, כמה כל אחד שילם בסך בשורה? תחתונה, 9 שקלים. אז היו 3, 9 כפול 3 זה 27, 2 פילח המלצר, כמה נשאר? 29. איפה עוד שקל? תחשבו על זה, אוקיי? מי שימצא אותו עד סוף ההרצאה יקבל איזה משהו מהמלצר פה, אבל שקל אחד נעלם. לאיכן נעלם השקל? יש דברים שנעלמים לך, אתה לא יודע לאן הם נעלמים. אחד מהדברים זה אדם מרגיש אין לי מזל. עכשיו אני נתקלתי בספר, מאוד מאוד מעניין, שנקרא מזלך בידך, של אדם של דוקטור ריצ'רד וייסמן. ספר חביב, ספר חביב, אני לא ממליץ את הספרים, אני חושב גם על ספר הזה אני לא ממליץ, לא, אני לא פה עכשיו איזשהו סימניה, לא תחכו כל מיני מקומות כאלה שממליצים על ספרים, אבל כן התרשמתי מאוד מהרעיון, לקחתי שם כמה נקודות, והוא מגיע, הוא מצאת את הנחה כזאת, יש אנשים שיש להם מזל, יש אנשים שאין להם מזל, יש אנשים שהמזל רודף אחריהם, הוא מביא כל מיני דוגמאות, סתם כדוגמה, אחד בשם ג'ון וודס, הבן אדם הזה הוא שותף בכיר במשרד עורכי דין, נמלט ממש שניות ספורות לפני שהתאומים נפלו על המשרד בקומה 39, שנייה לפני כן משהו גרם לו לצאת מהבניין, הופה ניצל. פעם שנייה כבר כי ב-1988 הוא היה אמור לטוס בטיסת פן אם ללוקרבי בסקוטלנד שהתפוצצה שם, והופה הטיסה התפוצצה, כמה דקות לפני חברים שכנעו אותו, עזב אותך טיסה, וניצל פעם שנייה. יש אנשים שיש להם מזל, ויש אנשים להבדיל שמביא שם אחד בשם מורין וולקוס, שהיא בחורה נחמדה, היא הייתה בשתי מדינות בארצות הברית, וקנתה שני כרטיסי הגרלה. נגיד אצלנו, סתם דוגמה, נגיד בתל אביב ובירושלים, ונגיד יש שני מפעלי פייס שונים, ושתי הגרלות שונות. אז לצורך אני קלטה אחת בתל אביב ואחת בירושלים, והיא הצליחה לנחש, תקשיבו טוב, את שני המספרים הזוכים, אבל לא קיבלה אגורה. איך יכול להיות? יפה מאוד, היא מצאה את המספר הזוכה של תל אביב בירושלים, בירושלים ותל אביב. תחשוב, מה הסיכוי? היא הצליחה להגיד את המספרים הזוכים, אבל... אם אין מזל, אין מזל, אחי. זהו, אתה אבוד לכאורה. והוא בספרו נותן שם 4 עקרונות למזל. הוא יוצא מזאת הנחה שאם ניישם את עקרונות המזל הללו, ייתכן מאוד אולי שמזלנו יגדל. זאת אומרת, אם אני אעקוב אחרי אנשים שיש להם מזל, ואני אבין מה הסוד שלהם, אוקיי, מה הקטע שלהם, מה הם עושים שהם מצליחנים כאלה, או אני אלמד את אלה שלא מצליחנים. ומה שאתה יכול לראות את זה, אדם שלא הולך לו בחיים, אוקיי? היה איזה אחד שאפילו בא לחבר שלו, אמר לו, תדע לך, המצב הייתי ממש קשה. את אשתי הראשונה נפטרה, השנייה עזבה אותי עכשיו, הכלב שלי נדרס, הבת שלי ברחה מהבית, הבן שלי לא מאמין בי, אני חולה מחלה קשה, אין לי שום גרוש לנשמה, ואפילו את העסק שלי, עכשיו אני פשטתי רגל. אמר לו, חבר שלו, את העסק שלך? איזה עסק היה לך? אמרתי, מוכר קנאות של מזל. אז... זאת אומרת, לצורך העניין, אדם צריך לדעת, אם אין מזל, אז זה לא יעזור שום דבר לכאורה. אבל הוא כן חושב שאם נעשה דברים מסוימים, אולי המזל שלנו ישתפר. 4 קריטריונים הוא נותן שמה. האחד זה להגדיל את ההזדמנויות, איך נלמד אותם. להקשיב לתחושות הבטן, אמיתיות, לא אמיתיות. יש אינטואיציה, אין אינטואיציה, כל פנימי כזה. הוא אמיתי או שקרי. צפה למזל טוב. דבר שלישי, להאמין שיהיה מזל טוב. הדבר האחרון זה להפוך את המזל הרע לטוב. אז איך עושים את זה, והאם העדות מסכימה על זה או לא, כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו. אז הבה נתחיל עם כמה נקודות מאוד מאוד מעניינות. בהחלט מעניינות, אני חושב שכל אחד מאיתנו יכול להפנים אותן. כי אתה קובע את העתיד שלך. אבל הגמרא נותן פה איזושהי פצצה על ההתחלה, ונתחיל איתה. הגמרא נמצאת במסכת מועד קטן דף כ"ח, ואומרת הגמרא ככה. אמר רובה, אחד מחכמי הגמרא. חיי, אני אתרגם את זה תכף, חיי בני ומזוני, כלומר חיים, אורך החיים של האדם,
בני, יהיה לו בנים או לא, מזונות יעשיר או אני, כסף, לא בזכות הטליה מילטה, לא קשור לזכויות שלו, שיהיה צדיק יסוד עולם, לא יעזור, או להבדיל רשע עצום, לא משנה. אלא במזלה טליה מילטה. אומרת הגמרא, זה תלוי במזל. אדם שיש לו מזל, תכף נסביר מה הכוונה, אז הוא יכול להרוויח דברים האלה, אדם שאין לו מזל, לא יהיה לו. קצת מי יש, אז אנחנו מתפללים בכלל, לרב, מתפללים דתיים. אז ברור שלא בגלל זה, זה לא קשור, אבל מביאה הגמרא שם ראיה משני חכמי גמרא. שני החכמים בגמרא, אחד קוראים לו רבי, רבי עם ה' כוונה, הראשון היה רוב עם, א', רבי ורב חיסדא. שני היו צדיקים. הראיה שהם היו צדיקים, כאשר עם ישראל היה צריך גשמים, היו באים אליהם שהתפללו. והם מתפללים ונענים. זאת אומרת, יש להם קשרים למעלה, הם סודרים. יפה. למרות זאת, אומרת הגמרא, היו הבדלים בין השניים. רב חיסדא, אחד מהצדיקים הללו, הוא זכה לאריכות ימים, חי עד גיל 92. לעומתו רבי נפטר בגיל 40 לאלף חם ישראל. שניהם צדיקים, אבל אחד העריך עד 92, והשני עד גיל 40. בבית רב חיסדא היה לחם אפילו עבור הכלבים, אפילו בבית רב חיסדא הזה שהעריך ימים, היו לו, אפילו הכלבים שלו אכלו, נגיד, חיטה מלאה. כאילו, אפילו הכלבים על סטייל, כאילו, אתה מבין? לא אכלים, כאילו, לא אכלים. חיטה מלאה, הכל עם דגנים מלאים. ולעומת זאת, בבית של רובה, אפילו לחם פשוט מסעורים, אפילו לא חיטים, לבני אדם לא היה. זאת אומרת, יש פה איזשהו רעיון, שהגמרא מביאה, הנה אתה רואה את צדיקים, לעומת זאת אחד מצליחן מאוד בכל שטחי החיים, מאריך ימים, יש לו ילדים ברוך שמצליחנים, הוא גם עשיר, ולעומתו אחד שהוא גם צדיק, לא פחות ממנו, כי אחרת הגמרא לא מחטאת את מה שנקרא, היא לא מחפה לאף אחד, אם משהו לא בסדר, היו אומרים לנו, שמע, הוא מת בגיל צעיר, אתה יודע למה. ולא משנה, הייתה אומרת לנו משהו. לא, הגמרא לא מת, אתה כאילו, אתה מבין, אתה בשטיח, אם יש בעיה, הגמרא מטפלת, והיא לא דוחה את זה, כן? לא, היה פעם זה גבר אחד, הוא אומר לי אשתו, בסדר, ביקשת ממני לתקן את הספרייה. למה צריכה לנדנד לי כל חצי שנה? אבל את זה, בגמרא אין כאלה דברים, אם יש בעיה, מטפלים בה, וזהו. לצורך העניין, אז שימו לב טוב. אני אקח אתכם למסע עכשיו. המסע הזה הוא בעצם מהמדריך טיולים שלנו להבדיל, יהיה אחד מגדולי גדולי המקובלים לפני כ-250 שנה, שקראו לו הרמח"ל. רבי משה חיים לוצאטו, זכר צדיק קדוש לברכה. אנחנו נצעד בדרכו לנסות להבין את הסוגיה הזאת. אתם תראו שאנחנו נלמד פה מה זה האינטואיציה של אדם, איפה היא באה בכלל, איך אני בוחר החלטות בחיים, איך אני יכול להגביר את המזל שלי או לא יכול להגביר את המזל שלי. נצעד בדרכו כאשר אני אשתמש בשלושה ספרים שהוא כתב. האחד זה ספר שנקרא דרך השם, הספר שיחסית הכי קל להבין אותו. ספר כבר יותר מורכב, שהוא כבר על גבול הקבלה, נקרא דעת תבונות. והספר האחרון שאנחנו נביא ממנו כמה נתונים, שהוא בעצם נקרא כלך פתחי חוכמה, שהוא ספר קבלי כבר, עמוק מאוד, שניקח ממנו רק נקודות שאנחנו יכולים להבין. אז הבה נתחיל לפחות עם הדבר הראשון שמסביר לנו בכלל מה זה מזל. מה זה הנהגת המזל? אומר הרב ככה, הנהגת המזל. אמנם לכלל הנהגה הזאת אינה פונה אל הזכות והחובה. פירוש הדבר שיש מושג שנקרא מזל, זה לא קשור לזכות וחובה. לא קשור אם אתה נחמד, לא נחמד, צדיק, לא צדיק, עושה דברים טובים, לא עושה דברים טובים, זה לא משנה. אלא פנייתה למה שמצטרך להשלמת הבריאה לפי מהותה. תקשיבו טוב. זאת אומרת שיש להבדיל, אם אני אמשיל את זה לימינו, יש הצגה. ההצגה, יש תפקידים שונים. כל אחד מאיתנו הוא חלק מההצגה הזאת, ונבחר לנו תפקיד לפי מבנה אישיותנו, לפי התיקון שלנו, לפי מה שההצגה צריכה. וההצגה צריכה להימשך, מה שנקרא. אז אחד קיבל תפקיד של עשיר, האחד קיבל תפקיד של חכם, אחד קיבל תפקיד של עני או טיפש, בריא או חולה, תקשיבו טוב. וקראו החכמים זכרונם לברכה מזל, יען, שאין עניינה אלא גזרה, ואינה תלויה בבחירת האדם ובזכותו. זה דעת תבונות בעמוד קוף צדיק. אז הרמח"ל מגלה פה יהיה דבר מסוים, שלפני, אל תסיקו מסקנות, עד שאנחנו מסיים את ההרצאה, לא כאילו להגיד, יאללה, עכשיו אני לא מבינה, אני תקועה, אני ככה. ולאט לאט, כאילו, אנחנו נראה שבעזרת השם ננסה לגבש פה זהות, בסופו של דבר. אבל, לא, כי יש אכזבות בחיים, אם לא יודעת את זה עד עכשיו. לי האכזבה, יום אחד אני, לא יודע אם קרה לכם את זה פעם. אתה רעב, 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 רעב. אני אחפש משהו מקרר, אין כלום. פתאום אני פתח את הפריזר, ואני רואה קופסת גלידה, אחי. קופסת גלידה מחייכת אליי. אני בא, פותח אותה, פסטה משלשום. אה? קרה לך כזה דבר?
אתה מבין? כבר בניתי, ראיתי את עצמי עם הגלידה. אז לא קרה כלום, יש אכזבות, אבל אני תכף נראה, אם אפשר לשנות את זה, לא אפשר לשנות את זה. אבל לצורך העניין, פה זורקים לנו איזה פצצה. יש מציאות כזאת ביהדות, יש מציאות כזאת שזה גזרה, נגמר. האדם יהיה עני, לא משנה מה הוא יעשה. האדם יהיה עשיר, לא משנה מה הוא יעשה. גם הוא ילך ככה, הוא יהיה עשיר. גם הוא, לא יודע מה, יתעסק בזבל, סליחה לביטוי, הוא יעשה מזה זבל אורגני, קומפוסים, יעשה מזה משהו, אתה מבין? להבדיל אחד שלא הולך לו, גם יהיה יעלומן, אוקיי? אבא שלו מולטי מיליונר, סידר לו הכל! סידר לו הכל! היה פה איזה, היה אחד, מה מפעל? לקח אחד העובדים שלו, אמר לו, תקשיב טוב, אתה סך הכל שנה וחצי פה במפעל, בשבוע הראשון עוד עבדת בדואר, כעבור חודש כבר קודמת למחלקת השיווק, אחרי חודש וחצי כבר הפכת מנהל שיווק, אחרי שלושה חודשים כבר לקחת את המשרה הבכירה של אחד מהמשרדים הבכירים ביותר, אחרי חודשיים מהרגע הזה כבר היית סמנכ"ל, ועכשיו אני, כיוון שאני כבר מבוגר, אני רוצה להעביר לך מה שנקרא את הנהלת המפעל. מה אתה אומר? אמר לו, תודה. אמר לו, זה מה שאתה אומר, תודה. אין לך עוד משהו להגיד? אמר, תודה אבא. ברור שרק אבא יכול לסדר לך כזה דבר, אחרת אין כזה דבר אחר. אז למעשה, גם אם אבא שלו יסדר לו הכל, אם אין לו מזל, לא ילך לו. לא ילך לו. זה הדעה הראשונה. צד שני, כמובן שכנגד זה יוצא תיגר כל המושגים שאנחנו מכירים. מה עם תפילות, מה עם עשר כדי תתעשר, וכן הלאה וכן הלאה. או בכלל, הספר שלו. כל הספר של וייסמן, זה, יש דברים יפים מאוד שם. הוא לוקח אנשים ברי מזל, והוא חוקר אותם. אני ראיתי את הסרט שהוא עשה, יש סרט שעשו עליו, מאוד מעניין. הוא לוקח אנשים מצליחנים בחיים ובודק אותם. בואו נראה מה הם. בואו נגלה לכם, שאם אתם כאלה, אז אתם יודעים שאתם כאלה, ואם לא אתם לא כאלה, אז אפילו תתחילו להיות. הוא אומר שהדבר ראשון, שאנשים בעלי מזל, יש להם רשת מזל רחבה. תקשיבו טוב, מה כמובן? לא רשת חברתית, רשת מזל. הוא אומר ככה, אנשים בעלי מזל, יש להם הרבה חברים. אם תבדוק את עצמך איך אתה מוצא עבודה, איך אתה מוצא אפילו זוגיות וכן הלאה וכן הלאה, פעמים רבות זה חבר מביא חבר כזה. חבר שלך פתאום משדך לך את אחותו, משדך אבא שלו עובד באיזה מפעל. אז הוא אומר, אנשים מצליחנים, תבדוק אותם, הם יש להם רשת חברתית או רשת מזל מאוד רחבה. הוא טוען שכל אדם פוטנציאלי, ככה סוציולוגים גם טוענים, הוא מכיר בערך 300 איש פוטנציאלים. אז כל אדם שאתה רואה, תחשוב, הוא פוטנציאל לקשר של עוד 300 איש. אז הוא אומר, אנשים המצליחנים הם נחמדים יותר לאנשים, הם חברותיים יותר, הם מתארים בחברה, לא בהכרח כאילו מוחצנים, אבל אתה יודע, שומרים על קשרים טובים, לא שורפים גשרים, הם קושרים קשרים אנשים, כי כל אחד יכול להיות פוטנציאל, יום אחד תצטרך אותו, ואנשים המצליחנים הם אכן כאלה. הם יותר תופסים, אלה שיושבים כולם בבית, אני מסכן, אני אפס, אף אחד לא אוהב אותי, מי אני? אז מן הסתם, אני אומר לך, הוא יהיה כזה, למה שלא, בסדר? אז ברמת העיקרון, בהחלט אדם צריך להיות, אני אומר, זה מדינה השתלות, תכף אנחנו ניישר קו, מה שנקרא, מצליח, זה גזרה, אני רוצה שאני אז מה הדברים האלה, אני ניישר קו, אני אצא עם משהו מסקנה מאוד מאוד חזקה, אבל קודם כל, הוא מצלם אותם למשל, הוא לקח אנשים ברי מזל, ומצלם אותם מדברים. אז למשל, אנשים ברי מזל חייכו כפול מאנשים לא ברי מזל. שאתה אומר, טוב, כי אין להם מזל. אבל זה השאלה, מה קדם למה? האם זה שלא מחייכים, גרם להם להיות חסרי מזל, או זה שהם לא מחייכים, זה בגלל תוצאה מהמזל. אבל הוא בהחלט טוען, ככל שאדם צריך לחייך יותר, הוא ממגנט אליו יותר אנשים. אנשים יותר אוהבים להיות בחברתו, יותר נעים לשעוד במחיצתו, וכן הלאה וכן הלאה, אז הוא מרחיב את רשת המזל שלו, הסיכוי שהמזל שלו ישתנה, הוא יותר גדול. הוא אומר למשל, ישיבה, סוגי ישיבה שונה. יש ישיבה סגורה וישיבה פתוחה למשל. ישיבה סגורה, כאילו נגחה. עם הרגליים, כאילו ישיבת יוגה, כאילו, זה ישיבה סגורה. אומר, רוב חסרי המזל ככה יושבים. ככה כולם כאילו... עכשיו כולם בודק את עצמו, סליחה, יושבים, לא, אני, אין בעיה, הרב. לצורך העניין, ישיבה פתוחה, יותר זורמת, כאילו, יותר ככה, למשל, שילוב רגליים, קרוס של רגליים, אז עכשיו ככה, זה תלוי לאן משלמים את הרגליים. תבדקו את זה, אם אתם מפגשים בדייט, כאילו, אומרת לנו פגישה, אז שימו לב איפה משלפים את הרגליים. אם משלמים את הרגליים נגד, נגיד, אתה יושב פה, יושבת פה נגד הבחורה, אז אתה יושב עם הרגליים ככה אליה, זה סימן טוב, כאילו, אתה ככה. אם אתה יושב ככה, סימן שנמאס לו ממך. אלא, אוף, אוף לי עם העיניים, כאילו, מה? הוא לא רוצה להגיד את זה, אבל הוא משדר לה, כאילו. עכשיו, זה נכון, זה גם תלוי באורך הפגישה. יכול להיות שאני יודע מה לו הרגל כבר הקודמת, כאילו, זה לא... אבל זה לא כאילו נמאס לו ממך באמת, אלא פשוט, בכל זאת, בואו נתקדם בחיים.
אבל זה דבר חשוב, שימו לב לעצמכם, להתנהגות שלכם. אנחנו דיברנו שוב שעבר על דבר שנקרא פיזיולוגיה, זאת אומרת, אדם שיושב נכון, אז המערכות שלו עובדות יותר נכון וכן הלאה וכן הלאה, אז באופן הנכון הזה לגבינו, תהיה חייכן, תישב נכון, תהיה פתוח, זה בהחלט יכול לעזור למזל שלך על פי אותו וייסמן. עוד דבר מעניין שהוא אמר, אנשים ברי מזל הם יותר נינוחים. יותר נינוחים. מה כבר נינוחים? הוא ירד דבר מאוד מעניין, תעשו את זה בבית לאנשים שאתם רוצים, לבן זוג שלכם, תעשו את זה, תראו אם הוא בן מזל או לא. אתם כבר יודעים את זה, אבל לי יותר ביטחון. אוקיי, אחרי החתונה משתנים, כבר אמרתי לכם את זה, זה לא יעזור ככה מי שלפני. גבע, למשל, לפני החתונה, יכול לילה שלם לא להירדם, לחשול מה שהיא אמרה. אחרי החתונה, עוד אם דברת הוא נרדם. אבל לצורך העניין... הוא נתן דוגמה למשל, אנשים מצליחנים ורגועים יותר. עכשיו כל מה שאני אומר, הכוונה היא שאם אני לא כזה, בואו נעשה השתדלות לפחות, אולי אני יכול ככה להפר את בר מזל, אז הכוונה היא להיות נינוח יותר, נינוח יותר, תעשו את הבדיקה בבית. אני עשיתי את זה למישהו במשפחה שלי, אני לא אגיד מי, והתוצאה התבררה. אבל ככה, תיקחו ארבעה קלפים, לוקח ארבעה קלפים, עכשיו קלפים הכוונה היא מ-2 עד 9, לא מלך, מלכה ואס, כי זה יותר מדי ברור. כמו למשל 4 לב אדום, 5 טלטן וכן הלאה. שימו את זה מול הבן אדם, ותגיד לו בוא תבחר קלף אחד. תבחר קלף אחד, אבל רק אחד, תתרכז בו. תתרכז טוב טוב בו, תזכור אותו בראש, צא מהחדר עכשיו. ואתה אומר לו, תראה, אני אוכל לבחור ולהעלים את הקלף שאתה בחרת מכל הארבעה קלפים. הוא יוצא. מה שאתם עושים, אתם מעלימים את כל הארבעה, שמים ארבעה חדשים לגמרי, בסדר? שלא מופיעים מקודם. ועכשיו הוא מגיע, מסתכל, וואלה, איך ידעת, אחי. מה שהטעות שלו הייתה זה כזאת, בגלל שהוא התמקד בדבר אחד, זה סימן של חסרי מזל, כן? הם מתמקדים בדבר אחד, הם לא רואים גלובלי. הם כאילו... הוא ננעל על משהו אחד, לא רואה ימינה ושמאלה. אבל יש אלה, הוא לא רואה... ולכן הוא לא ישים לב שהחלפת את כל הקלפים. הוא לא שם לב, הוא רואה שהקלף שלו לא נמצא, כי זה מה שהוא מחזיק בראש. ברי מזל, תחתו דברים אתם גם כאלה, ברי מזל, ישר איתך, מה אחי, החלפת את כל הקלפים פה. בסדר? הוא ישים לב, כי הראייה שלו יותר מרחבית. אז אם אתה רוצה, הוא עושה גם ניסוי שאני ראיתי, זה מאוד מעניין, הוא נותן לאנשים עיתון, תחפשו את כמה תמונות יש בעיתון הזה. תבדקו כמה, ונתחיל לספור. בדף השלישי, הייתה מודעה גדולה, תפסיקו לספור, יש פה 43 תמונות. עכשיו, ברי המזל, בוא נגיד, אלה שלא, בלי מזל, זה סופרים, 1, 2. מגיעים למודעה, לא רואים אותה. ברי מזל שם כאילו, אחי, מה אתה עושה? מה, אין מה לספור פה, זה... יש פה 43, לעצור פה או לא? הם ישר יקלטו את זה. מבחינתנו, נקודה מאוד מאוד חשובה, שגם אנחנו כדאי מאוד לשים לב לזה. כי יכול להיות שיש לך הזדמנות מתחת לאף. ובגלל שאתה ממוקד בדבר מסוים, אתה לא תראה את זה. עצם מושג הבחירה אצל האדם, נושא מאוד מאוד עמוק, תכף נראה שנדבר איך היהדות מסתכלת על אינטואיציה, למה אתה בוחר דבר כזה או אחר? למה אתה בחרת בגד מסוים ומישהו אחר בגד אחר? הרי למה אנחנו לא בוחרים כולנו אותו בגד? למה? מה קורה פה? גם בלי לדעת שכולם נופשים את זה, אני לא רוצה כמו כולם. מה גורם לי העדפה? מה גורם לי בחירה? למה בחרתי את פלונית או אלמונית או הוא או היא וכן הלאה? אתם תראו, זה דבר מאוד מעניין, קצת להבין כמה תת מודע משפיע עלינו. דבר מזעזע אפילו. אבל היהדות באמת אומרת, יש, ככה אומר הרמח"ל, יש שני מהלכים. מהלך אחד נקרא הנהגת המזל. הנהגת המזל זה מה שלמדנו פה, לכאורה אין מה לעשות. עד כדי כך שהגמרא אומרת מסכת נידה, אותו מלאך הממונה על ההיריון, לילה שמו, תקשיבו טוב, נוטל טיפה, לוקח את האדם עוד לפני שהוא בא לעולם, מעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, אומר לפניו, ריבונו של עולם, טיפה זו מה תהיה עליה? מה יהיה איתו? גיבור או חלש? הוא יהיה שוורצנגר? או... לא נעליב, אז מישהו הוא חלש. פישלזון, פישלזון, פישלזון! יפה, אל תזכיר דברים כאלה. טוב, אני עוד יסמיק. עכשיו, גיבור או חלש? חכם או טיפש? שימו לב טוב, גם זה נקבע כבר מתחילת הבריאה. עשיר או עני, ואילו מסיים את הגמרא, צדיק או רשע לא כאמר.
ועל זה אומר רבי חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, גמרא מסכת נידה דף ט"ז עמוד ב', תקשיבו טוב. זאת אומרת, נקבע לאדם גזירת המזל שלו, אם יהיה עשיר או עני. זאת אומרת, אם נקצב לו להיות עשיר, שוב אני אומר, לא משנה מה הוא יעשה. לכן תראו את הפסוק בירמיה מאוד חשוב, שלווה ונאמץ אותו, תקשיבו טוב. לכן אומר הפסוק, אל יתהלל חכם בחוכמתו, ואל יתהלל גיבור בגבורתו, ואל יתהלל עשיר באושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. זאת אומרת שהחכם, אין לו שום מצב שהוא צריך להתהלל בזה. אני פרופסור, דיקן, טה-טה-טה-טה, וכאילו אני מורה מעם, ממש לא. אתה קיבלת מתנה משמיים, כל הכבוד לך, מחיית כפה מסערות, אבל מי אמר שזה בכלל מגיע לך מחיית כפה מסערות? כי באותה מידה, לצורך העניין, שציפור לא מראים לה שהיא עפה, אני לא אמור להריע לאדם כזה שהוא קיבל מראש כלים, תנאים למש את הפוטנציאל שלו. ומי אמר שהוא ממש את מקסימום הפוטנציאל שלו? אולי יש לו עוד הרבה את הפוטנציאל ואפילו הוא פשוט זלזל, לעומת בחור אחר, סתם סטודנט שבקושי שורד את התואר שלו, אבל משקיע את הנשמה שלו, ומי אמר שהוא יותר חשוב או פחות חשוב? לכן בשמיים בודקים את האדם על פי הכלים שהוא קיבל. ואם אתה מממש את הפוטנציאל שלך, אם אתה דיקן זה נפלא, אז יגיד לך כל הכבוד על המימוש פוטנציאל שלך. לא על הכלים שמראש קיבלת. אדם עשיר, אז כבר קבוע לו מראש שהוא יהיה עשיר. מה אתה מתגאה על אחד שהוא לא עשיר? או אתה מזלזל בזה אדם עני, מה זה קשור בכלל? אתה קיבלת את הכסף משמיים, אל תתהלל, אל תתהלל עשיר באושרו. אלא להפך. הדבר היחיד שלא נקבע, זימו יהיה צדיק או רשע. יש עשירים צדיקים, יש עשירים פחות צדיקים, יש חכמים צדיקים, יש צדיקים... מה אמרתי? חכמים פחות צדיקים. אז לצורך העניין, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. עכשיו שאלה סתם, לפני שאני ממשיך. למה לא מגלים לי את זה? למה הקדוש ברוך הוא לא יתגלה לי, כי הוא יגיד לי, טוב, פנגרד, שמע, אתה קיבלת, זה התפקיד שלך בעולם. התפקיד שלך בעולם, להיות עשיר, אני, בריא, חולה, לא משנה מה, שיגלה לי. יהיה לי הרבה יותר קל הרי, נכון? אני אהיה הרבה יותר רגוע, הרבה יותר... אני יודע שזה המצב, שאני אהיה הרבה יותר רגוע, לא יהיה בדיכאון. כי גם אם אדם נקצב עליו חס שלום שיהיה עני, בסדר? אבל אז לפחות הוא לא משתגע. הוא לא בדיכאון, אולי אני אעשה ככה, אולי אני אעשה ככה, והוא אני ככה, ככה. לא, הוא עני, חלס. אתה, אני, תגיד תודה, זה התפקיד שלך, קבל את זה באהבה, אחי. מה אתה משתגע, מה שנקרא? אז למה לא גילה לי הקדוש ברוך הוא? כאילו, מה? אומר הרמח"ל, שוב, באחד מספר, אחד מספרי הקבלה העמוקים שלו, כלך פתחי חוכמה, אומר את הדבר הבא, כל העבודה של בני אדם, כל המושג של העבודה שלנו בעולם, תלויה במה שהידיעה העליונה נעלמת מהם. תקשיבו טוב טוב למילים האלה. כל העבודה שלי בעולם, תלויה במה שהידיעה העליונה נעלמת מהם. מה שאני לא יודע זה המבחן שלי. אם אני יודע זה משחק מחור כביכול. קיבלתי את התשובות של המבחן, זה לא מבחן. המבחן בזה שאתה לא יודע. אתה לא תדע אם אשתך זה הזיווג שלך משמיים. את לא תדעי האם בעלך זה התיקון שלך, או את צריכה לנפנף אותו. את לא תדעי את זה. אף אחד גם לא ייתן לך את מה שנקרא את הידיעה משמיים, אולי, תכף נגיע לשלב השני, שנגיע לתחושות בטן, אולי, זה כן, תכף נראה. על רמת העיקרון לא יגלו לך את זה. לא יגלו לכם האם העבודה הזאת טובה בשבילך או לא. אולי אתה מתעקש על כלום. אולי העבודה הזאת לא מתאימה לך. אתה לא תדע. אם היו יודעים, אומר הרמח"ל, לא הייתה העבודה על פי הבחירה, ולא היה להם שכר ועונש. כל המושג של שכר ועונש תלוי בדבר הזה. וכיוון שכוונת ההנהגה היא לתת מקום לעבודה ולשכר ועונש, צריך שזה השורש יהיה נעלם. אז הנקודה העיקרית שהעולם הזה נקרא עולם ראשון העלם, ואנחנו חיים בהעלם, ולכן אמרנו יש שלוש הנהגות על פי הרמח"ל. הנהגה אחת נקראת הנהגת המזל, נקבעה מראש, לא תלויה בזכות או בחסד, במצוות או לא במצוות, זה הגזרה שלך. הנהגה שנייה נקראת הנהגת המשפט. הנהגת המשפט פירוש דבר שזה מושפע מהמעשים שלי. אני אעשה מעשים חיוביים, יכול להיות שהמזל שלי ישתנה. אני אעשה מעשים שליליים, אומרת הגמרא, אני יכול לקפח את פרנסתי. למרות שנקצב לי כסף, אני יכול לאבד אותו. והנהגה השלישית והאחרונה, שאנחנו לא חלק מן הכריך, אנחנו חלק מן, אבל עדיין לא נראה אותה, זה נקראת הנהגת הייחוד, רק לעתיד לבוא, היא תתברר, שאז ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, המסך נקרא, מה שנקרא, ואני מבין בדיוק למה היה, ככה היה, וכן הלאה וכן הלאה. בינתיים, אני קרוא בשתי הנהגות. האם זה נגזר עליי, או האם אני אעשה משהו וזה ישתנה? איך אני אדע? תשובה, אמרנו, אנחנו לא יכולים לדעת. ולכן העבודה שלי זה לעמוד בניסיון בכל שלב, שלב בחיים, כי אתה תראה שיהיה לך אתגרים וניסיונות. אנחנו נראה שבשלב האחרון, מה שהוא כותב, אותו וייסמן, זה דבר יפה מאוד, לצפות למזל טוב. תרצה מאוד שזה יקרה.
ואז אולי זה יקרה, אני אקרא לכם משהו שבספר שנקרא דעת תורה, של אחד מגדולי גדולי הרבנים הדור הקודם, קוראים לו רבי ירוחם לבוביץ'. פחד פחדים אומרים, אם אדם ירצה דבר מסוים מאוד, הוא גם ישיג אותו. אבל חכי, תכף נגיע לזה לאט לאט. בינתיים אני רוצה להגיע לדבר אחד נוסף. השלב השני, שקורא לזה וייסמן, להקשיב לתחושות הבטן שלך. תראו דבר מאוד מעניין. להקשיב לאינטואיציה או לא. להקשיב לקול הפנימי שלי או לא. יש לי קול פנימי. אני שומע דברים. לא נשמע טוב, אבל... להקשיב או לא להקשיב. אולי זה סתם שקר. כי תמיד מנסים לייפות דברים. אתם זאת לב שלמשל כל הסופות המפחידות. קוראים לזה קטרינה, סנדי. למה לא קדאפי, ערפה? תגיד את האמת, מה אתה מייפה את זה? אתם תראו שכל העולם עובד על תת מודע. זאת אומרת לכם דוגמה אחת שהוא הראה שם בספר שלו. לקחו קבוצת אנשים, שרבטו להם שרבוט, קשקוש על דף. 10 שרבוטים, פחות או יותר. אמרו להם, תזכרו אותם, בסדר? זכרו. הוציאו את זה, נתנו להם עכשיו 100 שרבוטים. תגידו לי מתוך 100 שרבוטים האלו, איזה 10 כבר היו פה? אנשים מסתכלים, לא יכולים לבחור. לא יודע, אין, נראה לי שאף אחד לא היה פה. אף אחד לא מזהה, תקשיבו טוב. אבל אחרי זה שאלו אותם, אין, נכון, חדשים, אין בעיה. תבחרו מתוך 100, 10 שאתם אוהבים, תקשיבו טוב. תבחרו 10, מה שאתם רוצים, תבחרו 10 שאתם אוהבים. מה כמעט כולם בחרו? את 10 הקודמים. וכששאלו אותם, למה בחרתם דווקא את זה? אומר וייסמן, כולם נתנו תירוצים. זה נראה יותר יפה לעין. זה מסתדר, הם לא קלטו אפילו שמרמים את עצמם, כי הם לא יודעים את התשובה האמיתית. והתשובה האמיתית, הם פשוט ראו את זה בעבר, זה הכל. לכן לצורך העניין כל אחד מאיתנו, זה אחת הסיבות, תראו דבר מאוד מעניין, זה אחת הסיבות, כמובן לא הסיבה היחידה, אבל שהגמרא הרי מספרת שתינוק לפני שהוא בא לעולם, מלמדים אותו את כל התורה כולה, ומשקחים לו אותה. מה העניין? מה תלמד? כן תלמד? מה אתה? עוד משקח לזה, מה יצא מזה? כיוון שבתת מודע עכשיו אני זוכר את התורה, כאשר אני אבוא ללמוד תורה, יהיה לי קשר אחר לגמרי עם אינפורמציה, מאשר כל חוכמה אחרת שאני אלמד בעולם. כי זה נמצא אצלי במאגר, אני אמשך לזה יותר, אני ארצה את זה יותר. זה הסיבה שאדם מעדיף צבע מסוים, אדם מעדיף בן אדם מסוים. למה בחורה מחליטה, כן, מישהו פעם אמר על זה בחורה, את מאמינה באהבה מבט ראשון? כי אם לא, אני אעשה עוד סיבוב אחד. מה הכוונה? כאילו, לצורך העניין, למה אדם בוחר, הוא רואה אותו ישב לו מבט ראשון? יו, אני נמשך לבן אדם הזה, זה אותו אני לא יודע, אני לא אוהב אותו. תבדקו, פעמים רבות זה דבר שנקרא אינטואיציה. עכשיו, הקול הפנימי יגיד לך משהו, אבל תקשיבו טוב טוב למה שאני אומר עכשיו. בגלל שאני רוצה דבר מסוים, אני אתעלם מהקול הזה. נגיד, בחורה רוצה איזה בחור מסוים. לא משנה מה הסיבה. הקול פנימי אומר לה, הוא לא טוב בשבילך. אבל כיוון שהיא רוצה להתחתן כל כך, היא תתעלם מהקול הזה. אדם רוצה עבודה מסוימת, הוא רוצה להיות עשיר. אז הוא יתעלם מהקול הפנימי שאומר לו, אל תעשה את השטות הזאת. זה לא דבר טוב. כי הוא כל כך רוצה את זה. כי אם אדם יקשיב לקול הפנימי שלו, תכף נראה איך זה עובד ביהדות, זה מאוד מאוד מעניין איכן זה משתלשל. אבל קול פנימי הוא חכם מאוד. תכף דוגמה, סיפר את זה רב חיים ולדר. מי ששלח לו מכתב על בן אדם שקנה בית, בניין רב קומות, אחת הערים בארץ, לא משנה איזה עיר, בניין רב קומות, אתה קונה את הבית עם החנייה, אתה יכול לקנות חנייה. עכשיו יש חניון ציבורי כביכול, ויש חנייה צמודה לבניין. אז הוא, בגלל שהוא כל מה צריך את הרכב שלו, הוא קנה בית עם חנייה קרובה כמה שיותר. הוא גר 10 שנים שם. 8 שנים הוא חונה בחנייה, הכל טוב ויפה. אחרי 8 שנים, ניגש אליו אחד השכנים, אומר לו, יקירי, מצטער להגיד לך, 8 שנים ויתרתי לך, אבל זה חנייה שלי. עד עכשיו לא היה לי רכב, עכשיו קניתי רכב, פנה. אומר לו, מה פתאום, אני קניתי את זה מהקבלן, זה חנייה שלי. אומר לו, גם אני קניתי את זה מהקבלן. אומר, לא יכול להיות, תראי לי הוכחה. אומר לו, אין בעיה, תביא את ההוכחה שלך, אני אביא את שלי. שמים את שני החוזים, שניהם הורים, חנייה מספר 32, לדוגמה, שייכת לפלוני ופלוני. איך זה יכול להיות? הקבלן! כולם הולכים אליו, מגיעים אליו, מה אתה עושה צחוק? רימית אותנו, חכו, תנו לבדוק. בודק, אומר, רבותיי, טעיתי, נכון, מצטער. מתוך 100 חניות, עשיתי טעות בחניה אחת, קורה, אני מוכן להחזיר כסף למי שרק רוצה. תחליטו רק מי רוצה, אני מחזיר את הכסף. מי יוותר? אחד אומר, אני לא מוכן לוותר, אני 8 שנים בחניה, עשה טובה. אחד אומר, בסדר, אני ויתרתי לך בגלל שלא היה לי אוטו, עכשיו יש לי אוטו, אני חייב את החניה הזאת. מי יוותר?
התלבטו, התלבטו, אחד מתקשר לרב שלו, כבוד הרב, מה אני עושה? אומר לו הרב, זה שלך חניה. זה שחנה 8 שנים, זה חניה שלך. למה יש דבר שנקרא בגמרא מוחזק? כמה שאתה 8 שנים משתמש בזה, ואף אחד לא אמר לך שום דבר, זה שלך, זה ככה חזקה. אתה מוחזק בזה 8 שנים. המוציא מחברו עליו הראיה, אתה צריך להוכיח שזה שלך, אתה שילמת את זה שלך. השני גם מתקשר לרב שלו. ועוד הרב! מה, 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 מה? אומר לו הרב השני, לא קרה שום דבר, זה לא, הוא לא מוחזק. למה? כי אתה לא היה לך סיבה להרער על החזקה שלו. מה זאת אומרת? אתה יודע שזה חניה שלך, ויש דבר שנקרא בגמרא, זה נהנה וזה לא חסר. מה זאת אומרת? מה אכפת לך שהוא נהנה מחניה שלך, שכל עוד שאתה לא רצית את זה, אז אמרת, אתה יודע מה, למה שאני אעיר לו? הוא משתמש, סבבה, כל זה לא מפריע לי, סבבה, לא צריך להגיד לו, זה חניה שלי, לא שום דבר. לא, אתה צריך להרער, ממילא זה לא, הוא לא מוחזק בזה. נפגשים שוב פעם, מה עושים? מישהו צריך לוותר על החניה. אומר לו, זה שכבר 8 שנים עם הרכב, בוא נלך לדין תורה. דין תורה זה משפט כזה. איך שהוא אומר לו, בוא לדין תורה, השני, אופה, עיניים שלו קצת, מה, הפרות אדומות. קצת, אתה יודע, ככה, זווית שם. אומר לו, תראה לי, בחיים שלא הייתי בדין תורה, אני לא מחפש, מה שנקרא, תבין את ההתנצחויות האלה, לא יודע מה להגיד לך, לא מה להגיד לך, אני מעדיף, תמיד, לא בא לי הפתעים האלה, תמיד, זה משפט, זה לא נעים, זה תמיד, זה כאילו אני נאשם, לא, אני מעדיף, לא... לא יודע, תחשוב מה שאתה רוצה, אני אחשוב מה שאני רוצה ותחזיר לי תשובה. זה ששמונה שנים הרכב, הלך חזרה לקבלן, אומר לו, תגיד לי, מה אתה אומר, מה אני אעשה? יש לך איזה חניה אחרת, משהו? אומר לו, תראה, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל אני רוצה להגיד לך בינינו עכשיו, השני, הוא קנה את החניה מראש, כי יש לו בעיה בריאותית. רק פשוט לא היה לו כסף לאוטו. עכשיו הוא קנה אוטו, אז רק אומר לך, אני לא משדל אותך, לא נתן לי כסף על זה, אני אומר לך, תחשוב עליו, כי נכון שגם אתה צריך את זה, אבל אתה צריך לעבודה, הוא צריך את זה ממך בריאותית, הוא לא הולך רחוק, תבין את זה, בסדר? אז הוא הולך הביתה קרוע, ובפנים משהו מציק לו. עכשיו תקשיבו טוב, ביהדות המושג שנקרא אינטואיציה הוא חזק מאוד. למה? ביהדות יש מושג מסוים, זה, עזוב את השביל יהדות רגע, תכף נגיע ליהדות אחרי זה. רוב העולם מסכים מה נקרא טוב ומה נקרא רע. בלי חוקים אפילו. רוב העולם מסכים שלעזור לשני זה טוב, להתאכזר לשני זה רע. לדכא את השני, להכאיב לו, רוב העולם מסכים זה רע, זה טוב. בלי שילמדו אותי את זה. זה איזשהו משהו מובנה באדם, תכף נראה מה הכוונה, אבל כל אחד מבין בזה. לא רק שכל אחד מבין את זה, אלא אפילו גרמניה הנאצית, עם אח שימה וזכם מסתודות, שניסו בשנים שלה, שהם שלטו להפוך את זה, וניסו לחנך את העולם אחרת, שהכוונה היא שלעזור לזולת זה נכות. עד רבה, הטוב זה לשלוט בזולת, לחסן את החלש, לקדם את העולם לתכלית של החזקים ישרדו וכל החלשים להעלים אותם, ואין שום עניין לעזור לזולת. אז למרות שהם ניסו לשכנע את כל העולם בזה, ברור שהעולם לא קיבל את זה, ואתה רואה שזה חזרה לדבר הבסיסי. כל אחד מבין, לעזור זה טוב, לדכא, לשעבד, להכאיב, זה רע. לא רק שכולם יודעים את זה, גם הרשעים, מה שנקרא, כביכול, העריצים, גם שהם עושים את המעשים האלה, תמיד הם מצדיקים את עצמם. אני עושה את זה כי זה טוב לעולם, כי הם רשעים, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, גם הוא שעושה את זה, מצדיק את עצמו, כי הוא מבין בפנים שזה לא טוב. והדבר השלישי והאחרון שאומרת היהדות, לא רק שאדם יודע מה טוב ומה רע, לא רק שהוא רוצה, כבכל הוא מצדיק את עצמו אם הוא לא עושה את זה, אלא גם יש לי מניע פנימי לעשות טוב. אני רוצה לעשות טוב. אני לא רוצה לעשות רע, ואני אסתבך לעצמי אם אני אעשה רע, לאורך זמן. לכן הנקודה הזאת, לצורך העניין זה נקרא מצפון, או הפילוסוף אמנואל קאנט קרא לזה הצו המוחלט, ככה הוא קרא לזה. משהו מוחלט בנפש של האדם. אנחנו קוראים לזה צלם אלוקים. הבן אדם שלנו מתלבט. לשמע למצפונו שאומר, ותר לאדם השני. או, סליחה, יש לי את הזכויות שלי, זכויות שלי. אתם תראו סתם, אני אומר, מה מוסגר. היהדות אף פעם לא מדברת על הזכויות שלך. תמיד מדברת על החובות שלך. תראו דבר יפה, במערך של מה שנקרא, היום, פה בחירות, כל אומר, זכויות, זכויות, זכויות העם, ביהדות זה בדיוק ההפך. בכלל לא מדברים על זכויות, רק על החובות. רק היהדות מגלה שאם אתה תשמור על החובות שלך, ממילא לשני את הזכויות שלו, אתה מבין? אם אני לא רוצח, לא גונב, אני לא צריך להגיד, אם אני לא גונב, ממילא הוא לא צריך לפחד ממני. אז ככל שכל אחד ישמור על עצמו, מה שנקרא, לעם, או למי שצריך, יהיה. אבל טוב, זה לא נושא כרגע. אם אין ברירה, צריך לקחת בכוח הזרוע, אין ברירה.
אבל לעניינו, הוא מתלבט. להישמע לכל המצפון או לא. ואני אומר לכם, כמעט תמיד, אם אתה תשמע למצפון שלך, אתה תגיע לתשובה נכונה. הוא מתלבט עם אשתו ואישה, יש אומרים, למרות שזה לא מעוגן בזה, לא באמת, אני עשיתי לדעות דמחה מדעית, לא ראיתי שאישה יש יותר אינטואיציה מגבר, אוקיי? יכול להיות, אני לא רוצה פה להתעסק בבנות, אבל לא מצאתי את זה מעוגן, כי למשל יש הרבה ברוקרים וכן הלאה, דווקא גברים, שהאינטואיציה שלהם חזקה. תלייתי לאשתו, אם את לא תוותר. הוא מחליט בסדר. מגיע לבן אדם, מתלבט, מחליט, אומר, בוא נוותר. מחליט, בוא נוותר, הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, יאללה, ויתרתי. ויתר השני כל כך שמח, חיבק אותו, הכל טוב ויפה, הוא בא לקבלן, יאללה, פצה אותי. אומר לו, מה אתה שאני אתן לך, כסף או חניה? אומר לו, תראה, האמת היא שכסף, אני לא צריך, אני צריך חניה. תביא לי חניה. אומר לו, אין לי חניה צמודה, יש לי, אומר לו, חניה למטה, אבל אני אצ'פר אותך, יש לי ליד החניה שטח. שטח מבוזבז כזה, שטח ריק. 7 מטר, בטון כזה, קח אותו, תעשה מחסנון בשבילך. לקח, תקשיבו טוב. לקח את זה, שנה וחצי היה בחניה, זה קצת רחוק מהבית, לא נורא. יום אחד החליט להשתמש ב7 מטר האלה, זה היה מחסנון כזה. הבן שלו אומר לו, אבא, מה יש מאחורי הקיר הזה? קיבלת מחסנון עם קיר, מה זה הקיר? מה יש מאחורי הקיר הזה? אומר לו, יש כניסה. אומר לו, לא, הבן, אנחנו מינוס, הכניסה למעלה. אומר לו, אז אולי יש אדמה. לוקח פטיש, דופק על הקיר, שומע קול עמום. מה זאת אומרת? שבר חור, גילה שיש דבר כך חלל. שמעתם על זה? אצל אוהב שאני גר בקריית ספר, כל הזמן מחפשים חללים. גם אצלי בבית, אנחנו שוברים קירות, רגע, אולי יש חלל. כי מי שגר במינוס, אז רוב הבניינים שם עומדים, נכון? אז אצלנו כאילו הבניינים בנויים, כאילו יש גם מינוס, אני גר במינוס 2. אז כאילו מעבר לקיר שלי, יש או חול סתם, או חלל. כאילו העמודים של הבניין. הבן אדם שובר, גילה חלל 90 מטר, בנה שם דירה 3 חדרים, תקשיבו טוב, יחידת דיור, מזכיר אותה, חניה צמודה, הוא אומר, תראה מה זה, אני ויתרתי, שמעתי לקול הפנימי, לא הפסדתי. תזכור שאתה תגיע לשנות המזל שלך, או אתה רוצה לקדם אותו, מישהו בפנים ילחש לך, מה אתה צריך לעשות? להקשיב או לא תמיד? ללמד אחרי ההפסקה. דיברנו היום קצת על המושג שנקרא מזל. כל אחד מאיתנו רוצה מזל, מאחלים לו מזל טוב. למדנו היום שבאמת, יש כאלה רוצים להגיד שמזל הוא בעצם מעין קבוע מראש. אתה רואה אנשים מצליחנים שהמזל רודף אחריהם, אתה רואה אנשים שלא מצליחנים, המזל בורח מהם. סתם תדעו שהיה באחד החורפים הקשים בארצות הברית, אדם בשם הנרי ג'נקינס, יצא לדוג באגם 10 מייל במיניסוטה, היה כל האגם מלא קרח. אז הם הביאו כזה דינמיט, הם יצאו 3 אנשים, מסעית, שהייתה על הקרח, והם באו עם הכלב שלהם. והם רצו לדוג. אז הם לקחו דינמיט, זרקו אותו כמה שיותר רחוק, שיפול בקרח, עשה את הפיצוץ. איך שהם זורקים את הדינמיט, הכלב רואה את זה, רץ להביא את המקל. הכלב תופס את המקל של הדינמיט, רץ חזרה! היה מתחיל לברוח בכלב אחריהם, כאילו, תחשוב. אמנם הם הצליחו לברוח, אבל הכלב כבר הגיע לאזור המסעית, הכלב לא שרד, מהפיצוץ נבקע הזה, המסעית טבעה, הלך לו הכל כולל, כל מה שהיה במסעית, יותר קורה מהכל גם, הביטוח לא הסכימו לשלם לו, כי זה הוא גרם, סיפור שלם, תראה מה זה שאין מזל, או להבדיל, מישהו שלח לי אחד בשם ברוי סליבן, שהבן אדם הזה ניצל 7 פעמים ממכת ברק. אני לא ארחיב לכם כי חבל, כי יש פה את כל המקומות שהוא ניצל, 7 פעמים, אבל בכל זאת, בגיל 71, התאבד מאהבה נכזבת. אבל זה יפה, יפה שלצורך העניין, כן, אז רואים שיש, יש מצב כזה שמזל רודף אחרי בן אדם, אבל יש גם מצב שהמזל בורח מהאדם, אז למדנו שהיהדות בעצם מגדירה את זה ככה. שהלכנו בדרכו של הרמח"ל ל3 הנהגות שונות בעולם. עבורנו 2 הנהגות העיקריות זה הנהגת המזל, שקראנו אותה יותר בהרחבה, שבעצם זה איזשהו משהו קבוע מראש, לא יעזור מה שנקרא בית דין. אתן לנו דוגמה אחת קלאסית של סיפור בגמרא. הגמרא מספרת על אדם בשם רב לזר בן פדת. רב לזר בן פדת, הגמרא מספרת מסכת תענית, שהוא לצורך העניין היה צדיק גדול. היה צדיק גדול, היה אפילו הרב של כל ארץ ישראל. הוא הקיס דם יום אחד. הקיס דם זה איזשהו סוג מסוים של תרופה, של כאילו ריפוי מסוים, הקיס דם, והוא רצה משהו אחרי זה לחשל אותו, לאכול משהו, וכוחו היה עני,
סליחה, שלא היה לו מה לאכול. אז הוא נטל צלע של שום, זה אפילו לא השום עצמו, זה כאילו צלע של השום, כן? שום זה דווקא, מישהו אמר לי, אם תאכל חמש שיני שום בבוקר, וחמש שיני שום, טריות כמובן, בלילה, אתה תחיה עד גיל 100, אבל לבד. אז תחליט מה אתה רוצה. לעניינו הבן אדם הזה, הוא מספר את הגמרא, לא היה לו אכל שן של שום כזאתי, והתעלף מרוב הרעב, הוא התעלף. בזמן שהוא התעלף, באו לבקר אותו חכמים, אומרת הגמרא. אני קפצת את זה בעברית כבר, כמו שהגמרא מדברת בארמית. וראו שהוא מתוך שינה, בוכה, מחייך, ויצא לו איזשהו ניצוץ מהמצח. כשהוא התעורר, שאלו אותו מה עברת? אז הוא אמר שבזמן שהוא ישן, הוא עשה דבר שנקרא עליית נשמה, והוא פגש את הקדוש ברוך הוא, והוא מדבר עם הבורא יתברך, ואומר לו, ריבונו של עולם, כאילו, למה אני עני? ריבונו של עולם, חלאס, די, נמאס, נמאס, שחרר משהו. במילים שלנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בני, האם נוח לך שהפוך את העולם מראשיתו, ואז אולי תיוולד במזל של כסף, של מזונות? זאת אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה כסף, אני חייב להחזיר את העולם מה שקרה לטוב ובואו כזה. שאז תבוא מלכתחילה במזל של מזונות, ואז השם יעזור. כי לצורך העניין, כי לך נקצב שאתה, זה התפקיד שלך. ואז הוא שואל אותו, כמה נשאר לו לחיות, האם עברתי את רוב שנותיי או לא? הוא אמר לו, עברת את רוב שנותיך, זה הסיבה שהוא בכה. אז הוא אמר לו, אז אם ככה, אז תעזוב, אני לא רוצה, אני אשאר במצב שלי ואני יוציא את המקסימום ממנו, ולכן הקדוש ברוך הוא ברך אותו, אמר לו, אז אם אתה מוותר על התענוגות בעולם הזה, אז אתה תקבל עולם הבא ענק, ענק, ענק. וזו נקודה חשובה לדעת, שגם אם נקצב לאדם אחד עני, אחד עשיר, זה בעולם הזה. אבל בעולם של שכר, בעולם הרוחני הבא, שמה זה תלוי רק במעשים שהוא עשה. זאת אומרת, כמו שאמרנו, אתה היית עשיר, בוא נראה מה עשית עם הכסף. היית עני, אז בוא נראה אם קיבלת את הדין באהבה. זאת אומרת, כל אחד ידון אותו לפי הכלים שהוא קיבל, בכלל לא בהשוואה לאנשים אחרים, אלא בהשוואה לכלים שהוא קיבל. בסופו של דבר, הקדוש נתן לו מכה במצח, וזה הניצוץ שראו. סיפור שלם בגמרא, לא ירחיב אותו, אבל מבחינתנו, הנקודה חשובה, הנה, אתה רואה עוד פעם, ראייה מסוימת, יש גזרה. הגזרה אמרנו שאנחנו לא יכולים לדעת למה דווקא אני כך או אחרת, אבל זה השלמת ההצגה הכולה של כולנו, שהכוונה היא הקיום של העולם. אבל יש עוד הנהגה, הנהגה של משפט אמרנו. הנהגה של משפט היא כן בהחלט תלויה במעשים שלנו. ועל זה אתם תראו הרבה מאוד מאמרי חז"ל, כמו עשר כדי תתעשר, תכבד את אשתך, אומרת הגמרא, אתה תתעשר. להבדיל, אדם שלא מקפיד נטילת ידיים, יהיה עני, כי עני זה ראשי תיבות על נטילת ידיים. כל מיני רעיונות שהגמרא מביאה של סגולות כביכול, לא סגולות, מהלכים רוחניים לפרנסה או להבדיל לעוני. אני מתפלל על פרנסה, אז אם זה נקצב, אז מה אתה מתפלל? אז אמרנו שתי הנהגות, הנהגה של משפט והנהגה של מזל. איזו הנהגה משפיעה עליי כעת במצב שלי, אני לא יודע, לכן אני אעשה את ההשתדלויות שלי. אעשה את ההשתדלויות שלי, פירוש הדבר, אם זה ברמה המעשית כמו שאנחנו ראינו, כל מיני רעיונות באמת, ליצור רשת חברתית יותר גדולה, להיות נחמד יותר לאנשים, כמובן קיום מתורה מצוות ברמה טובה, שזה יכול לא לגרום לי להפסיד כסף לפחות. ואז יש עוד דבר שדיברנו עליו, וזה נגענו טיפה לקראת הסוף, המושג של אינטואיציה, לשמוע בכל הקול הפנימי שלנו. ואני אמרתי בהסתייגות שצריך להיזהר מזה. כי מה זה נקרא לשמוע בקול הפנימי? בואו נסביר איך זה עובד, תקשיבו טוב. אחד מספרי ההגות היהודית העמוקים זה נקרא שיעורי דעת, ספר מאוד מאוד מעניין, עמוק מאוד, והוא שם מדבר על הנושא הזה של... מה זה האינטואיציה באמת? מאיפה היא מגיעה? והוא כותב כך, תראו דבר מאוד מעניין. רגילים בני אדם, מי שכתב את הספר הזה נקרא הרב בלוך, זצ"ל, רגילים בני אדם קטני הדעת, הוא אומר, וקצרי השכל, לחשוב כי הטבע הוא רק מה שאנחנו רואים יום-יום. אנשים חושבים שמה שאני רואה זה מה שקיים. ומה שלמעלה מזה קצת, למשל, הכוחות הרוחניים שבבריאה, למשל, אפילו כללה או ברכה, אין זה טבע. אבל באמת, הוא אומר, כל מציאות הטבע היא השתלשלות ארוכה של מערכת הבריאה. כל מה שאתה רואה פה זה השתלשלות של דברים שמגיעים מלמעלה למטה. תקשיבו טוב, למה גשם נקרא גשם? תשאל אדם ברחוב, למה זה נקרא גשם ולא rain? למה גשם? אלא תקשיבו טוב, כל דבר גשמי יורד מלמעלה למטה. עוד פעם,
כל מה שקשור לחומר שלנו, בריאות, פרנסה, שידוך, הכל, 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 זה נקרא ברמת העיקרון מזל. מזל זה דבר שנוזל ממקום גבוה למקום נמוך. לכן הגשם הוא גם כן באותה מידה, יורד ממקום גבוה למקום נמוך. אומר הרב פה, אבל באמת כל מציאות הטבע היא שלשלת ארוכה של מערכת הבריאה, שתחילתה ממקור הופעת רצון השם יתברך באלומות העליונים, ותלוי במערפיו של השם יתברך, ועומדת תחת הנהגתו ויורדת לאט לאט. זאת אומרת, כל מה שקורה איתנו, הוא נמצא למעלה. לכן לצורך העניין, איך חזה יכול להגיד לי שעוד יומיים ירד גשם? מה הוא נביא? מאיפה הוא יודע את זה? אלא מה? לפני שקורה לנו מה שקורה פה בעולם הזה, לפני שאתה מרוויח כסף, לפני שאתה מפסיד אותו, לפני שאתה מתחתן, לא משנה מה, כל דבר ודבר, כבר הוא נמצא בעולמות הרוחנים. הבעיה שלי, שאני לא רואה את זה. אבל זה כבר קיים. לכן גם חלום. חלום זה, אם אני רואה חלום אמיתי, זה לא נבואה. אני לא רואה את העתיד. אני רואה את ההווה, רק במימד שאני לא רגיל אליו. כבר החלום זה גם כזה, כמו תחזית מזג האוויר להבדיל. זה דבר שירד מלמעלה. המציאות כבר ירדה, ונותנים לך בקול הפנימי שלך, תקרא לזה, בנשמה, בחלום, בחזיון כזה, קצת איזשהו רמז מה הולך להיות איתך. אבל כמו שלא כל החלומות אמיתיים, גם לא כל ההרגשות נכונים. שוב אני אומר, אתם צריכים להבין שרוב, גם לא כל הקולות הפנימיים נכונים. צריך להבין שאנחנו מושפעים מאוד מאוד מהרבה דברים תת מודעים. יש אחד, נקרא דניאל קנמן. חתן פרס נובל, ישראלי, שהביא הרבה מאוד כבוד, כבכל, בעולם המדע. ראיתי באחד המחקרים שלו, הוא מדבר על סטטיסטיקה, על כלכלה, על פסיכולוגיה, הוא משלב המון המון דברים. באחד הספרים שלו הביא אוניברסיטה בבריטניה, שעשו שם ניסוי מאוד מעניין על אמון. מה זאת אומרת אמון? הם עשו פינת קפה על אמון. מה הכוונה? אתה משתמש בחלב, שלם כמה שהשתמשת. תחשוב! כמה שהשתמשת, וואלה. אני זוכר ביותי צעיר, הייתי גר באיזה עיר בארץ, אני לא אגיד לא איזה שאלה, אתם יודעים, לא משנה. והייתה שם חנות פרחים על אמון. כאילו אין מוכר, אתה נכנס, לקחת את שלם. לא נראה לי שהחנות קיימת עד היום. אולי פשוט מעודף כסף, אני לא יודע מה הסיבה, אבל למשל, מה שכן, אני אומר לכם, שאני גר היום בקריאת ספר, המון מכירות זה ככה, יש קופת צדקה כזאת, נגיד, אפילו פרחים ביום שישי, אני אומר לכם, פרחים ביום שישי, יש מלא מלא זרים, יש קופת, לא קופת צדקה, קופת חיסכון כזאת, אתה לוקח זה, אתה משלם, מאוד נחמד. וזה קיים עדיין, אז יש עתיד לעם. אבל לצורך העניין, למה לספר לכם את זה? באוניברסיטה בבריטניה, עשו פינת קפה על אמון, ועכשיו תקשיבו טוב לניסוי שהם עשו, יפהפה. החליטו לתלות תמונות מעל הפינת קפה. פרחים, הרים, ותמונה של עיניים. תקשיבו טוב. והמחקר היה מדהים. כאשר יש תמונה של פרחים, הרים, בוא נאמר 30% מדייקים. כשהיה תמונה של עיניים, קפץ ל-60% מדייקים. כאשר היה תמונה של עיניים כועסות, 90% שילמו. עכשיו, תבין, אף אחד לא שם לב לתמונה, אף אחד לא... אתה בא לעשות קפה, מה אכפת לך מהתמונה? אתה לא יכול להבין, כל מערכות ההחלטות שלך נובעות בדרך כלל ממסרים תת-מודעים שאתה אפילו לא מודע להם למה בחרת א', ב', ג' וכן הלאה. ככה זה עובד בכל מערכות החיים. לכן העבודה שלנו צריכה להיות לחפש מה עובד, איך עובד, כן? אבל זה בחור אחד. חברה שלו, שתתה לו פטל על המקרר. זה לא עובד? אני הלכתי. הוא מגיע, פותח את המקרר, אומר, זה עובד, למה היא הלכה? אתה צריך לבדוק למה לא עובד, מה עובד, וכן הלאה וכן הלאה. ולכן, יש נקודה מאוד מעניינת, שזה אני אתן לכם את זה גם ככה שתדעו. פה לצורך בספר, בספר הזה של וייסמן, שני הפרקים האחרונים שלא היה לי זמן להתעכב עליהם, אבל שני הדברים האחרונים, זה בעצם, הוא כותב של לצפות למזל טוב. לצפות למזל טוב. הוא אומר שאלה שהמצליחנים, כאילו אלה שנגדיר אותם יותר מצליחים בחיים, הם בהחלט ציפו לדבר יותר טוב. ולכן בגלל הציפייה שלהם גם כן היה ציפייה התממשה. להבדיל לאנשים שהיו פסימים יותר וכן הלאה וכן הלאה, אז גם הציפייה שלהם התממשה. לכן הוא אומר, בוא נלך על הקו החיובי, בסדר? מצד אחד. מצד שני, העיקרון האחרון שלו, שוב, אני לא אתעסק כרגע, אולי אני אעשה איזה שיעור בפני עצמו, אבל להפוך את הטוב לרע. או להפוך את הרע לטוב יותר נכון. וזה גם הרעיון בחלום למשל. יש מושג שנקרא הטבת חלום. על אותו רעיון. כמה שהחלום כבר נמצא פה.
זה שאני בלילה קולט אותו, זה מכיוון שאני עכשיו קצת רגוע ושלב. יש הרי שיטות, איך מחזקים את האינטואיציה, את הקול הפנימי שלנו. זה דבר מאוד מעניין, יש טכניקות שלמות, אני לא ארחיב לכם עכשיו. רק דבר אחד, אולי שסתם, אולי אתם מכירים את זה. אבל אחד מהדברים שאני ראיתי, זה יש עבודה. יש עבודה שהיא נקראת מיון של אפרוחים. שמעתם על זה? בואו תקשיבו טוב. אני ראיתי את זה מזעזע. עכשיו נגיד, המגדלים רוצים תרנגולות, לא תרנגולים. כן, מספיק תרנגול אחד בשביל לול שלם, כן? אז לא צריך תרנגולים זכרים, הם מבוזבזים כאילו. אז מה עושים? חבל לגדל רק אחרי 4 שבועות, כמדומני, כן, רק אחרי 4 שבועות יודעים אם זה זכר או נקבה. אז אפשר לקצר את 4 השבועות האלה. אז ביפן מצאו שיטה, איך אתה יכול כמעט אפרוח בין יומו לזהות אם הוא זכר או נקבה. שיטה כזאת. אבל למרות זאת, הם צריכים, זה סרט נע. אז יש אנשים שהצליחו לפתח אינטואיציה, תקשיבו טוב, למיין אותם 8,000 ביום. תוך שנייה, עכשיו, איך הם מזהים? איך הם יודעים? כשניסו לשאול אותם, הם אומרים, אני לא יכול להסביר לך, תחושת בטן. איך הגיעו לתחושת בטן? אני אקרא לתן לניסוי, זה ניסוי מזעזע, מזעזע, אבל רק שתדעו, ב-1924, הודות ל3 מדענים יפנים, קיצר, כל השיטה הזאת. בהתחלה, רק 40% הצליחו, ואז הם, איך הם הגיעו, איך מצליחים? העמידו מישהו שבקי בזה לידם, והוא אמר להם, זה זכר, זה, כאילו, אתה עכשיו צדקת, עכשיו טעית. עכשיו צדקת, עכשיו טעית. אחרי שאתה מתאמן לבדוק את הקול הפנימי שלך כמה פעמים, אז האינטואיציה שלך מתחילה להיות מאוד מאוד ישרה. אתה חייב להתאמן, עד כדי כך שאנחנו, יש כאלה שמסוגלים, כמו שמעתם, 8,000 מפרוחים ביום, והם הגיעו לאחוזי הצלחה של 99.7 אחוזי הצלחה, בשניות. אבל איך הם עושים את זה, הוא כותב במחקר הזה? הטכניקה רעועה כל כך, שהם לא צריכים להסביר את זה אפילו. יש אחד שכתב ספר שנקרא זה מומחה למיון אפרוחים, ופשוט הם מיינים, אינם מסוגלים להסביר את זה במילים, איך הם עושים את זה, רק דוחקים בהם, נו תגיד תכלס, פשוט אנחנו מרגישים את מין האפרוח. זכר. כמו שאחד אמר לי, אשתו, אני הרגתי 5 זבובים, 3 זכרים, 2 נקבות. אומרת, איך דעת? אמרה, 2 הזבובים האחרים היו על הטלפון, ואחד זה 3 היו על הבירה. יש דברים שנשים אוהבות, אתם יודעות? אני הייתי באיזה מלון, לא משנה מה. היה עוגות גבינה. אני שואל אתכם, מי עמד יד עוגות גבינה? גברים או נשים? גבר אחד לא היה, אחי. עוגות גבינה, זה... וליד הבשר, מי עמד שמה? אין, אפשר להסביר את הדברים האלה, טוב, בואו נעננו. למרות שנשים רוצות כאילו, אבל הן לא, הן יותר עדינות כאילו, באמת. היה איזה אבא אחד, אמר לבחור, תפסיק להציק לבת שלי, תפסיק להציק לבת שלי. אמר לו, הבחור, מה אתה רוצה? אני לא מתייחס אליה בכלל. אז זה מה שמציק לה, תפסיק, תייחס אליה. אבל נעננו, תקשיבו טוב. זה דבר מאוד מעניין, זה, אז תבינו שאת האינטואיציה אפשר לפתח, על ידי שלמת אני מנסה את הקול הפנימי שלי, זאת אומרת, אני אבדוק את עצמי. זו אחת הסיבות, תראו דבר מאוד מעניין, שוב אני לוקח את לעולם של תורה, אבל יש הרי דבר שנקרא גדולי ישראל, שאנשים באים מתייעצים איתנו כל מיני דברים, אפילו אנשי עסקים, אתה רואה כל מיני עסקנים אצל רבנים, אתה אומר, מה הקשר לעסקנים אצל הרבנים, ריבונו של העולם? אז לצורך העניין, תבינו שהרב לא סיים אף פעם תואר בכלכלה או מנהל עסקים, אבל דרך לימוד התורה, זה בעיקר לימוד הגמרא. עכשיו, לימוד הגמרא מורכב מדף הגמרא עצמו, ואז יש מפרשים. רש"י, תוספות, שם הנכדים של רש"י, רבנו תם זה אחד העיקרים שם, וראשונים ואחרונים, המון המון מפרשים. עכשיו, מה שקורה, כמעט, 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 כל שאלה שתהיה לכם, או לי, או לכל אחד מאיתנו, על הגמרא, כבר מישהו שאל את זה לפניכם. גדולי, גדולי עולם עמלו על הדבר הזה, כבר כל השאלות שיש בעולם כמעט, רשמו את זה. נכון שיש מעטים שאפילו מחדשים גם היום, אבל עכשיו מה שקורה שאדם לומד גמרא, אז הוא, יש לו שאלה. יש לו איזה קול פנימי כזה, נראה לי יש פה בעיה. ואז הוא בודק את עצמו, והוא רואה שהשאלה אז כבר נשאלה, סימן שאתה בקו נכון. אם השאלה לא נשאלה, אז בואו נראה, זה אמיתי או לא אמיתי. אז כך הוא מקבל כיוונון. לכן התחושת בטן כביכול של הרבנים, יכולה להיות מאוד מאוד חדה ונכונה. כי הם שפשפו את זה, מה שנקרא, שנים בלימוד הגמרא, ואז לא משנה, הוא אומר לו, שמע, אני רוצה לפתוח עסק בראשון, ליד חנות בשר. מה זה קשור? מה הרב מבין בזה? מה הבשר לא בשר? אז לצורך העניין, אם הרב יגיד, עם תחושת בטן, כנראה שהתחושת בטן שלו יותר חדה, יותר אמיתית, מאשר אני או כל אחד אחר. אז סתם, באופן כללי, זה הרעיון שגם אנחנו לעצמנו, אם אנחנו רוצים לבדוק את תחושת בטן שלנו, א', לא להאמין תמיד לתחושת הבטן, ממש לא להאמין תמיד,
כי אנחנו לאט לאט, אמין, אנחנו... אבל מה שכן להקשיב, הוא סיפר בא... אותו רייסמן סיפר בספר שלו, מקרה מאוד מעציב, שהייתה בחורה, שהיא בת 24, היא רקדנית, סיימה מופע שלה, הגיעה הביתה, נוסעת ברכב שלה, והיא מרגישה שאופנוע עוקב אחריה. לא יודע, החשיד אותה, אופנוע עוקב אחריה, לא יודע, כזה, כסדה כהה, עם כיסוי לעיניים, עוקב אחריה, מסתכלת במראה, טי, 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 מגיע הביתה, בא לדומה מנוע, ההוא נעצר לידה. עכשיו מה, אולי פתאום כאילו, היי, פרחים וזה, מה, לא. היה לה הגשה לא טובה. התחלה את האוטו, הניע אותו, עשתה סיבוב, בכוונה שם כיסה אחורית, ברכה, התקשרה למשטרה, אומרת, אני לא יודעת מה, תבדקו. אחרי מה הם תפסו אותו, הבן אדם בכלל היה רוצח, היה לו אקדח עליו, הוא רצח שוטר בדרך. זאת אומרת, לצורך העניין, פתאום אתה רואה שכל פנימי לא לזלזל בו. לא נקרא לזה לעשות מזה תורה מסיני, כי אם יהיה לכם התנגשות בין השכל שלכם לקול הפנימי, אז לא בהכרח הקול הפנימי הוא צודק, כי שוב אני אומר, הוא מונע מהרבה מאוד דברים אחרים, תת מודעים, שלא תמיד הם אמיתיים. אבל אם אתם כן מרגישים תחושת בטן חזקה על דבר מסוים, לא בכך שזה לא נכון, תלכו על זה, ואתם תלמדו מזה מניסיון. לפעמים תחושת בטן היא תהיה טובה, לפעמים היא לא תהיה טובה, אבל כך עם הזמן, נהיה יותר קשובים לעצמנו ונדע מתי זה אמת, מתי זה לא אמת. אז אני חוזר עוד פעם. יש נקודה אחת אחרונה שאני לא קראתי אותה, ואני רוצה לסיים איתה. איך אפשר אפילו דבר של מזל שנקצב לאדם ונגזר עליו, יש שום שאפשר לשנות. ואומרת הגמרא ככה, אמר רבי חנינא, אמר רבי חנינא, כל המעריך בתפילתו, זה גמרא מסכת ברכות למד בית עמוד בית, כל המעריך בתפילתו, תקשיבו טוב, אין תפילתו חוזרת ריקם. נקודה. אין תפילתו חוזרת ריקם. אומרת גמרא, רגע, רגע, מה אתה פה, אני מכיר את דברים אחרים. אומרת גמרא, אמר רבי יוחנן, כל המעריך בתפילתו ומעיין בה, סופו בא לידי כאב לב. אז מה אתה מספר לי שזה, זה, מה זה כאב לב פה? אומר שלמה המלך, תוחלת ממושכה, מחלת לב. אומרת, מה, זה לא קשה. פה שהוא מעיין בתפילה, פה שהוא לא מעיין. מה ההבדל? מה זה קל לעיין? אומרים חזל, תקשיבו טוב, מעיין בפירוש הדבר, כי אמנם, אני קורא לכם את הספר דעת תורה של רבי יוחנן לייבוביץ', אחד מגדולי גדולי ישראל שהיה בדור הקודם, ואם הוא כותב, אני בעיניים עצומות עכשיו הולך לחיות עם זה, תקשיבו טוב. כי אמנם, כן, שאדם מתפלל ובוטח בשם, הוא מאמין כי ייתן ודאי בקשתו. 100% ייתן לי אלוקים. כמו שהוא אומר לעבדי בספר שלו, וייסמן, צפה לטוב. 100% השם ייתן לי את זה. תקשיב טוב את המילים שלו, אני מצטט. אי אפשר שלא יענה. אי אפשר שלא יענה. אבל, יש פה הסתייגות. כל זה אם לא מעיין. אבל המעיין בתפילתו בפירוש הדבר, שמצפה שתעשה בקשתו על ידי הערכתו. הוא התפלל לי יפה, הוא מרגיש, אחי, שחקתי אותה. מגיע לי. אני אבקש מהקדוש ברוך הוא, אחי, שחרר, שחרר. על ידי שהיא מתפלל בכוונה, או שהוא סובר שכדאי הוא, או ראוי הוא בזכויותיו, מגיע לי, תשמע, אני הרבה תורם, אני בן אדם טוב פה דרב. לא יודע מה קרה. אם הוא סומך ובוטח על זכויותיו, אז אמנם תפילתו לא תתקבל. יש פה תנאי מאוד חשוב. אדם צריך לבוא עם לב נקי, לב נקי, אני מתפלל. ואני מסיים מה שהוא אומר, ואם ראה אדם שמתפלל ולא נענה, הרבה מאיתנו הרי התפללו, אני משוכנע, ולא נעננו, יחזור ויתפלל, כמו שכתוב בדוד המלך, קווה לשם חזק ויאמץ ליבך וקווה לשם. הוא מתחזק, הוא בעצם התפילה, האמנתי לראות בטוב השם, בוטח ומאמין, והוא מסיים, כי אז תפילתו ודאי תקובל. אז אני אומר, גם אם נגזר לנו שהוא גזרה חס ושלום, גם אם אתה מרגיש שהמזל שלך תקוע שנים על גבי שנים, גם אם אתה לא יודע מה, לא הולך לך שום דבר, מאוד ייתכן שאם אני אקח סתם בתמימות, ספר תהילים, אני אדבר עם הקדוש ברוך הוא, אני אעשה התבודדות עם עצמי, כאילו אני והוא, באמת, אני רוצה להצליח, מה וכך ביקשתי, אני לא מבקש סתם זה, אני ענה וצנוע, לא לנסות להגיד אני, או משהו כזה, אלא פשוט באמת ללכת בצניעות. בתמימות, אז אתם יראו שכל אחד מאיתנו, וזה היום שעם ישראל מעל המזל, יש בחינם שהמעשים שלנו יכולים לבטל כל גזרה שלא תהיה, לכן אף פעם לא לומר נואש, יש לנו את הכוח לשנות, יש לנו את הרצון באמת לעשות דברים חיוביים, נתפלל בתמימות, ואז לצורך העניין נדע שגם אם זה הנהגת המזל, שהשם מזכה את כולנו למזל טוב, לבשורות טובות, ישועות ונחמות. נזכה ככה, אמן כן רצון.